שלנו לבעיה של מחלבת טרה עם הגבינה הצהובה שלהם, נועם. קודם כל אני רוצה לספר לכם קצת על מחלבת טרה. המחלבה הזו הוקמה בשנת 1942 בלב העיר תל אביב על ידי מספר משפחות רפתנים ותיקות. החזון שלה הוא לחיות חיים טובים יותר ובריאים יותר, לדעת שבחרנו בטוב ביותר עבורנו ועבור ילדינו. בשנת 2013 הושקה סדרת הגבינות ללא חומרים משמרים, הקרויה בשם נועם. נועם, הגבינה הצהובה החדשה של מחלבת טרה, הסדרה היחידה שכל מוצריה ללא חומרים משמרים. בשנת 2014 נחנכה המחלבה החדשה שלהם בנגב, אשר גם על שמה בעצם קרויה סדרת הגבינות. לכן הקמנו בנגב! בנגב? כן, בנגב! מחלבה מהמתקדמות בעולם! כי מגיעים לנו מוצרים בריאים יותר, טעימים יותר, בלי חומרים משמרים! שוק הגבינות הצהובות הוא השוק השני בגודלו לאחר החלב הניגר. תנובה שולטת על השוק הזה ללא עוררין עם 88.2% מנתח השוק, ואילו טרה מובילה אחריה עם 6.6% מנתח השוק. אנחנו מצאנו שהאתגר האסטרטגי של נועם הוא בעצם במעדניות. בעוד שהגבינות הארוזות הנמכרות במדפי המקררים ברשתות הסופר השונות נמכרות בהצלחה רבה עם 22% לטרה, במעדניה ההצלחה היא הרבה פחות טובה. בעצם במעדניה טרה מצליחה למכור רק 8.62% מנתח הגבינות שנמכרות במעדניה. בשמלה אדומה ושתי צמות, ילדה קטנה יחידה ותמה עמדה ושאלה למה? הסיבה לכך היא בעצם קודם כל כולם מכירים היום את תנובה, אנשים נוטים לבקש את המוכר להם, הם מגיעים למעדניה, במעדניה הכל נראה אותו דבר, אין איזשהו בידול של כל גבינה צהובה, ולכן בעצם אני מכירה את עמק, זה מה שאני אבקש, אני מכירה את גלבוע, זה מה שאני אבקש, אני לא אלך לבדוק מה חדש. טרה בעצם מעבר לקמפיין שהוצג בתחילת המצגת שלנו, לא עשתה שום קמפיין שמקשר אותה למעדניות. עיקר המחיר של הגבינות הצהובות הוא במעדניה. זה בעצם מהווה 70% מכלל המחירות של הגבינות הצהובות. לכן מה שאנחנו ממליצות לעשות זה לשים יותר דגש על השיווק של טרה למעדניה. יצאנו לחקור מה בעצם מונע מאנשים לקנות את טרה במעדניות. שלום. שלום. מה היה גורם לך לקנות גבינת נועם של טרה? מחיר זול יותר. ואם היית מחליט לקנות גבינת נועם, היית קונה את זה כאן או במעדניה? כאן. למה? אין לי כוח לעמוד בתור. אז כידוע טרה השקיעה בשני קמפיינים. קמפיין אחד לדוכני הגבינות הארוזות, והקמפיין השני לגבינות הנמכרות במעדניה בסופר. בגלל שטרה השקיעה מאמצים רבים ומשאבים בקמפיין לדוכני הגבינות הארוזות בסופר, מה שגרם להם לבלוט יותר ומשך לקוחות לקנות אותם בכמויות גדולות יותר. לעומת זאת, במעדניה ניכר שטרה השקיעה פחות משאבים, ומה שגרם לגבינות להיבלע בין כל הגבינות במעדניה, לבלוט פחות, והצרכנים למעשה קנו את מה שהם הכירו מקודם. אז איך אפשר לשפר את המצב? איך אפשר לגרום לצרכנים לקנות גבינת נועם בכמויות גדולות יותר גם במעדניה? ישבנו וחשבנו על מספר דרכים שנשמח להציע למותג נועם על מנת לקדם את מחירות הגבינה גם במעדניה. הדרך הראשונה והמוכרת לכולנו, דוכני הטעימה בסופר. הנציגים בדוכן יפנו את הקונים הנלהבים מהטעם הנפלא של גבינת נועם למעדניה, שם ניתן להשיג אותה בכל כמות שרק ירצו. הדרך השנייה היא פרסום שיקבל את פני הקונים כבר עם כניסתם לסופר או למעדניה. הפרה של נועם, בצורת בובה גדולה או שלט גדול, יקבלו את פניהם ויזמינו אותם להגיע הישר למעדניה, לטעום ולקנות את גבינת נועם החדשה בטעימה.
חפש את המטמון, נקרא חפש את הפרה, בעקבותיו יחפשו הקונים את הפרה של טרה ברחבי הסופר, וכשימצאו יוכלו לזכות במוצרים של נועה מהמעדניה. לבסוף, הקונים שיקנו את גבינת נועם במעדניה יוכלו לקבל כרטיס גירות ולזכות בפרסים. בנוסף, על כל קנייה ייכנס הקונה להגרלה של פרס גדול הרבה יותר. לסיכום, אנו מאמינות כי הדרכים שהצענו יסייעו להגדיל את הכמויות הנמכרות מגבינת נועם במעדניה. על ידי כך, טרה תוכל להגדיל את מחירותיה גם בסגמנט זה. בהצלחה!